שלום כולם, היום אני רוצה להראות לכם מוד שנקרא טלסקופ, מאוד מגניב דווקא, אני די אהבתי אותו. זה בעצם, כשם המוד זה מוסיף פשוט טלסקופ למשחק. הנה הטלסקופ ביד שלי. הזום הראשון, הזום השני, הזום השלישי, זה לא אוי, איזה מגניב, אני באותו הזמן גם מרביץ. זה לא עושה זום הכי גדול בעולם ולא הכי טוב, אבל נחמד. אוקיי, אז איך מכינים? מה שאתם צריכים ששיירון, דיימונד אחד וגלאס. גלאס שמים למעלה באמצע, דיימונד למטה באמצע, ואיירון ממלאים בצדדים. וצא לנו טלסקופ. בשביל לעשות זום, אתם עושים רייט קליק עם העכבר, וזה כבר עושה לכם זום. אבל שליטה איך שמזיזים את זה די מעצבן. זה כזה נע לבד. בוא ננסה משהו. זה מגניב. פה. טוב, בעצם, אם אהבתם, לייק, סאבסקרייב, בכיף, מה שתרצו, קומנט,